אושוויץ בירקנאו. רכבות נוסעות, אדולף אייכמן מנצח על המלחמה, מנצח על המערכה. בלב ליבו של הרחוב נתפס יהודי, שמו שרגל פייבל וינקלר. שרגל פייבל וינקלר נתפס, ולשם שינוי אותו לא מעלים לרכבות אל עבר מחנות ההשמדה, אלא אותו מעלים למסעית במחנה עבודה. רק לסבר את האוזן, ההבדל בין מחנה עבודה למחנה השמדה הוא הבדל מזרי. מחנה העבודה הזה הוא מחנה השמדה בהילוך איתי. זה הכל. שרגל פייבל ניקח למחנה עבודה עם השמת של מושג מה שקרה עם משפחתו, עם ילדיו שיותיר מאחריו, אבל העבודה היא מצאת הלחמה, צאת הנשמה, לא נותנים לך רגע אחד של מנוחה, יהודים מסביבך מתים כמו זבובים, ואתה מנסה לשרוד, לעבור את היום. איכשהו לשרוד את היום. המלחמה מתקדמת, וגם באותו יום מר ונמהר, שבו סיפרו לו שאשתו ושבעת ילדיו נלקחו לאושוויץ בירקנאו. 1944 כבר כולם ידעו שמאושוויץ בירקנאו נכנסים דרך השערים, אבל יוצאים רק דרך יציאה אחת, דרך הארובה. אף אחד לא חשב שאולי מישהו ינצל מאותה תופת, והוא הבין למעשה שהוא נותר לבד בעולם. הרצון בחיים נעלם בו, בו ברגע, של מה יש לי לשרוד, מה יש לי להישאר, שום דבר לא נשאר מהחיים שלי. אבל אז הוא אומר לעצמו, יש סיבה לשרוד, יש סיבה לחיות, הנקמה. אבל הנקמה שלי לא תהיה בזה שאני אמקום מהגרמנים בצורה כזו שנהרוג אותם, שנשמיד אותם, לא זו נקמה של יהודי. הנקמה שלי תהיה בדרך אחת בלבד. הנקמה שלי תהיה המלחמה תסתיים. והאלוקים כבר נשבע, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד. ולכן המלחמה תסתיים ואני אתחתן. אני אתחתן, ויוולדו לי שבעה ילדים, ולביתי הגדולה שתיוולד, כך הוא חלם, הוא יקרא על שם ביתו שנרצחה, ולששת בניו שיוולדו, יקרא על שם ששת בניו שנרצחו. המלחמה מתקדמת, וזה, התקווה הזו, התקווה לנקמה, זה מה שמחזיק אותו. גם כשהגיע אותו יום שהבינו שתוך 24 שעות משחררים את המחנה, והגרמנים דיברו שהצבא האדום בפתח, והם אורזים את הפקלאות, אורזים את החפצים, הולכים לעזוב את המחנה, לשחרר את היהודים לנפשם, אבל אם אפשר ככה ברגע האחרון קצת לדרוך עוד וקצת להתעלל עוד מעט ביהודים לפני שעוזבים אותם, אז למה לא? הגרמנים מרכזים את כל היהודים במחנה, מושיבים אותם על הקרקע, והם פותחים שולחן. והפעם לשם שינוי, אם עד היום ליהודי אסור לראות גרמני אוכל, אז שהפעם לשם שינוי היהודים יושבים ויכולים לראות את הגרמנים אוכלים, מפקד המחנה נעמד ומסביר ליהודים שידידותם והחבילה הולכת להיפרד, והם הולכים לדרכם והיהודים יישארו כאן, והם אף מרשים להם לאכול את השאריות. אבל פתאום עיניו צדות את אותו שרגל פייבל שזרוק לו שם בין שאר היהודים. הוא תמיד זכר אותו בתור אדם שעושה צרות, בתור איזשהו אחד שתמיד רואה את הניצוץ בעיניים שלו, את אותו ניצוץ שהחזיק אותו בחיים, את אותו ניצוץ של היהודי שאי אפשר לשבור לעולם, אז הוא מזמן אותו אליו. הוא מזמן אותו אליו, מושיב אותו לידו בשולחן, ומגישים לפניו צלחת, ועל הצלחת מונח סטייק. יהודי שכבר כמה חודשים בקושי ראה פת לחם מעופשת, פתאום סטייק מונח לפניו, אבל הוא יודע שהסטייק הזה, ללא ספק, זה לא סטייק שיהודי יכול לאכול. מסתכל על הסטייק, מסתכל על המפקד. המפקד אומר לו, בתיאבון, תאכל. כשמפקד מחנה גרמני אומר לך, בתיאבון, תאכל, אתה לא יכול לבוא ולסרב ולומר לו, תודה רבה, אני שבע כבר, אכלתי להיום. אין שום אפשרות בכלל לסרב לכזה אדם. והוא הבין שלמעשה האלטרנטיבה שניצבת בפניו זה או לאכול את אותו בשר אסור, או מן הצד השני, פחות מ-24 שעות לפני שחרור המחנה, לסיים את התקווה, לסיים את החלום, את חלום הנקמה, וליפול מתבוסס בדמו. אין לי מושג כמה שניות ערכה הדילמה, גם אין לי מושג בדיוק מה הייתה הדילמה שרצה במוחו, מכיוון ששרגל פייבל היה הנרצח האחרון של אותו מחנה, ונפל מתבוסס בדמו, מבלי לאכול את אותו סטייק שהגישו לפניו. את הגוף הרגו, אבל את הנשמה של העם היהודי לא הצליחו להרוג. שרגל פייבל היה בטוח שנקמתו לעולם לא תצא לאור. מה ששרגל פייבל לא ידע, שאשתו ושבעת ילדיו נלקחו לאושוויץ בירקנאו. כשדוקטור מנגלה עמד על הרמפה וסימן שמאל ימין את אשתו וששת בניו, הוא שלח להגזה ולאחר מכן ישירות אל המשרפות, תחת כיסא הכבוד,
אבל את ביתו שהייתה בחורה צעירה בת 16 וחצי, הוא שלח לבלוק מספר 10. שלח אותה לבלוק מספר 10 באושוויץ בירקנאו, שם היא שרדה את המלחמה. שרדה את המלחמה, הם קיוו אולי להפיק ממנה משהו, המלחמה הסתיימה. המלחמה הסתיימה, והיא מבינה שלמעשה היא נותרה לבד בעולם, בחורה בת 16 וחצי, 17, ללא אבא, ללא אימא, ללא אחים, והמצפון המעיק למה אני שרדתי. היא התחתנה עם בחור פולני, היא מהונגריה ומפולניה, אפילו את השפה אין להם שפה משותפת, אבל אחרי המלחמה, מה שיש זה מה שעושים. הם עלו לארץ ישראל להקים את הבית שלהם. נולדו להם שני ילדים, כאן בתל אביב. כשהבן הגיע לגיל גיוס, אז אמא קוראת לו ואומרת לו, תלך לצבא, אבל כשאתה הולך לצבא הגנה לישראל, אל תהיה משהו, תהיה קרבי. אתה תהיה קרבי, אתה תנקום את הנקמה שלנו, אתה תדאג שהסיפור הזה לא יחזור על עצמו. אתה גם לא מתגייס רק לשלוש שנים. שלוש שנים ולאחר מכן תחתום קבע, כי אני רוצה שהבן שלי יהיה קצין, קצין בצהל, זו הנקמה שלי. מתגייס לצהל, חיל האוויר, בשלוש שנים חתם קבע. יום אחד הוא הולך עם החברים לאיזושהי מסעדה, כאן בתל אביב. כשהוא נכנס למסעדה ועומד בתור, הוא מעלים את עיניו למעלה, מסתכל על התפריט, ובין יתר הדברים הוא רואה שם בשר לבן למחילה. מסתכל על עצמו, מסתכל על התפריט, חושב לעצמו נכון, אני לא שומר מצוות, אני לא שומר תורה ומצוות, אבל אני כאן בארץ ישראל עומד בתור לשלם במיטב כספי על חתיכת בשר שסבי קיבל כדור בראש 24 שעות לפני שחרור המחנה כדי לא לאכול את זה. משהו כאן לא נורמלי, או שאני לא נורמלי, או שהוא לא נורמלי. אבל מי שמותנו חייב להיות לא נורמלי, כי משהו לא מסתדר, לא ייתכן שעל מה שהוא יהיה מוכן למות, אני מוכן לשלם כסף. ולכן לפני שאני עושה את הצעד הזה, ולפני שאני משלם את אותו כסף כדי לקנות את אותה חתיכת בשר, הוא החליט לעזוב את המסעדה. הוא יצא מהמסעדה, והלך לבדוק, הלך לבדוק מהי המשמעות למען מה יהודים חיים, אבל גם למען מה יהודים היו מוכנים למות. כי הוא פתאום מבין, זה עיקר בו כמו גל, שיש דברים שלמענם אתה חי, אבל יש דברים שלמענם אתה מוכן למות. הוא חיפש ומצא את התשובות. הוא החליט למקום את נקמתו של שרגא פייבל. ונקמתו של שרגא פייבל זה באמצעות התשובות הללו. להסתובב בכל העולם ובכל מקום שרק אפשר, לבוא ולספר את סיפורו של היהודי, שבסופו של דבר לא שרד את השואה, אבל השאיר את הנקמה שלו, נקמה שמהדהדת עד עצם היום הזה. היהודי הזה שהיה שם במסעדה הזה הוא אבי, אבא שלי, שלפני 30 שנה היה באותה מסעדה, ומאז חייו השתנה. תודה רבה לכולם.